אנחנו בבית ספר גלעד אופנועים מורים לנהיגה מנוסים, בעלי עשרות שנים ברכיבה על אופנועים. אנחנו שני מורים בעלי ותק, מלמדים במגרש סגור, באופן אישי ומקצועי, בעלי ניסיון ברכיבה מתקדמת ובטיחותית, בהדרכת גורמים במשטרה ובמשרד הביטחון. כדאי לכם להצטרף לאלפי רוכבי האופנועים המרוצים, שנעים בזריזות ופטורים מהצורך בחיפוש אחרי חנייה. בית ספר גלעד מעניק לכם שיעור היכרות חינם, אל תהססו, בואו והתקשרו כעת.